זה גלילי, הוא חתול המרפאה שלנו, והוא בן שנה פלוס. במרפאה שלנו הוא אוהב לישון על כלבים שהם חולים, להיות על הכלובים של החתולים, והוא כמו חתול תרפיה כזה. הוא לא מזמן הלך לאיבוד לכמה שבועות, ובעקבות המקרה הזה אנחנו מחפשים לו בית שיאמץ אותו, כי מגיע לו להיות בבית. והוא חתול פשוט קסם, באמת. להתלטף איתו, להתחבק איתו כל הזמן. הוא אוהב אהבה והוא מחפש אהבה רק, מכל אחד. לגלילי יש נזלת כרונית, זה מתבטא בהפרשות מהאף ומהעיניים, זה לא מצריך טיפול ופשוט ככה הוא חי עם זה כרגיל וזה לא משפיע על החיים שלו או על סביבת התנהלות שלו. ומגיע לו בית.